מאיתנו לא חולם שהבית הבא שלו יהיה בית חדש מקבלן. בית יד ראשונה, נקי, בלי עבר של נזילות, בלי בעיות אינסטלציה או חשמל, הכל חדש, מעוצב בטעם שלנו. 18,000 דירות חדשות נבנות כל שנה בישראל. מילה קיבלה את המפתח לדופלקס החלומי שלה במודיעין לפני שנה. הפסקתי להזמין אורחים. באביב הפסקתי להזמין אורחים, התביישתי. רק חשבתי במה אני אשמה. רטיבות בכל קירות הבית, זו הסיבה לבושה של מילה. דירה ב2 מיליון שקלים, וזה הסלון שלה. אלו המדרגות, זו הכניסה לבית, וכך נראית תקרת חדר השינה. הנה רטיבות מאחורי מוצרי החשמל, ואפילו הפרקט כבר מתחיל להתרומם. כשאנחנו נכנסנו לדירה, אני ראיתי שקירות רטובות. קבלן אמר, מה את רוצה? זה בטון חדש, למרות שהצקה הייתה לפני שנה. זה התייבש. אז ככה אתה תהיה כל החורף? ככה אני כבר שנה שאתה מופה את זה. לבד זה לא ירד. פיתום גרוע ובעיות בשיפוע של הריצוף אפשר לגלות רק כשמתחיל הגשם. מים בתוך הבית, רטיבות, ולקרוא להם. פעם באים, פעם לא באים. לפחות 3,000 תלונות על ליקויי בנייה בדירות חדשות מוגשות לבתי המשפט בכל שנה. זה אומר שאחד מכל 6 רוכשים מצא את עצמו בבית המשפט אחרי שנכנס לבית החדש. 80-90% מהבניינים החדשים יש בהם ליקויים. הנה פרויקט חדש בנס ציונה. הסדקים האלה בקירות הופיעו רק אחרי כמה חודשים. אם מדובר בסדקים קונסטרוקטיביים, המבנה כולו נמצא בסכנה. כל השיש נפל. הבית הזה בנתניה הוכרז על ידי העירייה מבנה מסוכן. 60 המשפחות שגרות כאן עלולות להיפגע, כי עריכי השיש המצפים את המבנה לא הודבקו כראוי ופשוט צונחים למטה. פחד תמידי, לא יודעים מאיפה יכול ליפול, לא יודעים איך ייפול. החוק מחייב כל קבלן להעניק לפחות שנת אחריות לכל רוכש דירה על ליקויים שהתגלו אחרי מסירת המפתחות. הבעיה היא שבמקרים רבים תיקון קטן ופשוט הופך למרדף אינסופי אחרי הקבלן. די מפחדים מהקבלן, די מפחדים מהאקט המשפטי. שהוא ייגרר הרבה זמן, שהקבלן הוא כל יכול, שלקבלן יש סוללה של עורכי דין שפשוט תרמוס אותם. וצריכים לדעת הצרכנים. יש כתובת, אם הקבלן שלכם מתנער מאחריות, דבר ראשון, לפנות לרשם הקבלנים במשרד הבינוי והשיכון, יש לו כלים לסייע לכם. אבל יש ליקויים שאף תיקון קוסמטי לא יפתור. יש לך אומץ להיכנס לחדר שינה, נערך, בבקשה, בואי תדרכי. של הביוב. תראי. תראה? חבל שאי אפשר להעביר ריחות דרך מסך הטלוויזיה, אבל בבית של חנניה הריח פשוט בלתי נסבל. הדירה שלו נבנתה בניגוד לחוק על קו ביוב ראשי. נכנס הצינור דרך הבית שלי והסלון, כל הצפות של כל החלק הזה עובר דרכי פה. הקבלנים ממש לא מתכוונים להזיז לחנניה את הביוב שמסתיים במרפסת שלו. אני מתקשר אליהם, אני מתחנן, תבוא רק תריחו את הריח שיש לי בבית, אף אחד לא בא ואף אחד לא מתייחס. והנה עוד ליקוי שמאוחר מדי לתקן. זה הרחוב של המדרגות, זה אמור ל-80 סנטימטר לפי התקן 70. אז מה עושים? אולי המסקנה מכל הסיפורים ששמענו פשוטה. אתם משקיעים את כל החסכונות בקירות, לוקחים משכנתה ל-20 שנה, אולי כדאי לזכור בכמה אלפי שקלים בודדים מומחים מטעמכם שיבדקו את הנכס. כך לפחות תדעו איפה אתם עומדים.